אבא מחובר לצינורות, מולו ילד, מסביב כמה דודים. וככה בלי כישוף, ככה בלי קסמים. צמח לילד שריון 6 טון מתחת לבגדים. והוא גדל לאט לאט, הוא לומד לחיות את החיים. מה יש לו? זה צפצף לו, הוא לא זז. רמי, איזה לצפצף לו? את לא רואה את המדבקה שיש לו על האוטו? איזה מדבקה? הלום קרב. נו, ומה זה אומר? הלום קרב זה אלה גיבורי ישראל, נלחמו בנפש שלהם, בגוף שלהם. את המחיר שהם משלמים היום אף אחד לא יכול לתקן. אז יכול להיות שהוא במצוקה, תראה מה כתוב שם, עצור בצד. אם הלום קרב עצר בצד, כנראה זקוק לעזרה. ונראה לי שהוא הולך לעצור בצד. אז כן, לפי איך שזה נראה, שהוא עצר בצד. בואי נראה מה איתו. ונראה אולי הוא צריך עזרה. הוא צריך איזה עזרה. משהו. כן, טוב, הכל בסדר. ראית את המדבקה שיש לך על הרכב. אתה פה איתנו, אחי, אתה לא בלחימה. אתה פה איתנו בישראל. אתה רוצה לשתות מים קצת? תשתה קצת אצלך, תשתה. הכל טוב, אחי, אתה פה איתנו. אפשר לעזור במשהו? אני חייב לצאת. אולי קצת לאוטו. אתה גיבור ישראל. אנחנו פה בזכותך, אחי היקר. תודה. טוב. אפשר לחבק אותך? כן, תודה רבה. תודה רבה על מה שעשית בשבילי.